חברים בזכות בזכותך בינן נחמן נחמן מאומן פה אנחנו בעזרת השם נעשה את החיים אוהרן סליחה לא יודע איך באיזה setting לקח את התמונות האלה אבל זה לא הכי טובות שיש. בכל מקרה חיי השם, נסיעתו לארץ ישראל ונשמע מפיו הקדוש קודם נסיעתו ממדוודיו כארץ ישראל בימי חג הפסר שאמר שהוא רוצה לנסוע לארץ ישראל כדי לקיים שם כל התרג מצוות ולכלול יחד כל המצוות התלויות בארץ עם כל המצוות של חוץ לארץ ולכללם יחד ולקיימם ברוחניות ואחר כך יוכל לקיימם כראוי בגשמיות ובכל אלה הדברים יש שיחות אה, וסיפורים הרבה כמובן מהאנשים שסיפחו זאת לפניי אך אנוכי לא הייתי בכל זה על כן נחסר רובו ככולו ולא יכולתי ללקט המאמרים כי אם מעט דמעט ואמר שגם מטעם זה הוא נוסע לארץ ישראל כי מקודם כשהיה צריך דבר מסכנו רבי נחמן זיכרונו לברכה השוכב בארץ ישראל היה שולח את הצדיק רבי ישעיה ז"ל מיניב השוכב בסמילה ועכשיו וכולי ואינו יכול לשלחו על כן הוא נוסע לארץ ישראל כדי לדבר עם הסכנו זיכרונו לברכה ולהעמיד ולהעמיד עמו אופן איך יאכל לדע ממנו תמיד מה שהוא צריך לדע על ידו. וכפי הנשמע שהיו לו כמה וכמה טעמים לעניין נסיעתו לארץ ישראל מלבד הנסתרות שלא גילה כלל. כי כל דבר ודבר שעשה לעולם לא עשה דבר בשביל טעם אחד לבדו. רק אה, בכל דבר שעשה היה בו כמה וכמה אלפים ורבבות טעמים עליונים עמוקים וגבוהים מאוד מאוד ובפחת הנסיעה לארץ ישראל שמסר נפשו על זה מאוד מאוד בלי שיעור וערך כמבואר כבר. קל"ד שמעתי משמו שאמר קודם שנסע לארץ ישראל שרוצה לנסוע כדי להשיג החוכמה הילה כי יש חוכמה הילה ודתה וחוכמה דתה כבר יש לו ועדיין הוא צריך להשיג חוכמה הילה ובשביל זה הוא נוסע לארץ ישראל ונשמע מפיו הקדוש שאמר תכף כשהלך ארבע אמות בארץ ישראל תכף זכה להשיג אה, כל מבוקשו וחפצו ושנוסע בשבילו לארץ ישראל וגם שמעתי מפיו הקדוש מעין זה מגודל השמחה והנחת שהיה לו תכף כשבא לארץ ישראל שנתמלא רצונו ותשוגתו בזכותך בנא נא נחמן